שלום יהושע ססמתי. מה עשי ידי לתקה את ביל ואת המתי הפרפי של הגבי השוקות בתיתי הבטאו מפלט שמיים וקדמין. בגבי השמיו מעודדים, קובע שאפילו חבילים יוצאים, אפילו חבילים קיים בידי שתקופה מהם ביורים ותגל. מה אחד שיהיה נתנו למה את המראה? היה מוליך ומתמיים. כיוון שאמר לה גלתאו ארץ סלדאו ובואותיה תאווים. אלו נשמעת כל הנפטרים שנפטרו מן העולם, השם יקום דמם. אמן. התגדל והתקדש שמן הבא. אמן. די ואתרא דמי מכל אתר ואתר יהיה אילנה ומורא של מכינה ריסדה וחיה עריכם וזונה בריכם נקודה מילה אמרי שמיה והרב יום אמן יהיה שלמה רבה משמיה חיים וסבא וישמוע וחמה זלם ותרועה וגאולה וסתירה וחפרה ורבח והצלה ישראל ויום אמן יצא של חברומיו חברך הערבים שם עלינו אמרנו ישראל ויום אמן אמא לרחמים רחם על נפש והרשמה של כל אותם אנשים, נשים וטף, צדיקים וחסידים וגמורים שנרצחו ונטבחו ונאגדו על קדושת השם, השם יקום דמם. אמן. ונתן תנחנה בגנן העליון. אמן. ונתפטרו מנה מעדים קרות אינם הרי שמי הבאה, מלך ומחם ולכם ורחו זכמו עליהם. אמן. ונתביא אליהם השלום. אמן. ונתן משכבם יהיה שלום. אמן. ונכו בניסה השחורים עמם. תודה לרחמים והסליחות. וכן יהיה רצון ונאמר, וניקיתי דמה, לא ניקיתי, כידוע בספרים הקדושים, שכל אדם שזוכה להגיע לבית עלמין עתיק יומין, או למקום שיש לו מצבת זיכרון, אין חסד של אמת, כמו שאמרו קדיש לנשמת הנפטרים, לכו תדעו כמה שנים לאמרו עליהם קדיש. אמנם, כתוב בספרים הקדושים, שיהודי שיצאה נשמתו על ידי לא יהודי, הוא במחיצת עשרה הרוגים. אבל אף על פי כן, טוב ונכון לעשות מצבת זיכרון, כמו שאנחנו מוכנים לעשות בארץ ישראל בעשרה בטבת. כבר הביא בזה הגאון המפורסם בעל המשפטי עוזיאל, כבר דיברנו על זה בהרחבה גדולה, ועוד כהנה וכהנה. לכן חשוב מאוד, וזה חסד של אמת. ככה אנחנו נוהגים לכל בתי העלמין הישנים, כשאנחנו מגיעים לחוץ לארץ, ובפרט גם במרוקו, יש מקומות כבר שכבר אין דור ההמשך. עושים ברוך השם קדיש, ברוכסת שלהם, ואין ספק שהמתים הנפטרים הללו שעושים להם דבר כזה, מליצי יושר, ועד אותה חודש מזכים אותם, הקדיש ובמשנה. יהי זכרם ברוך המתים. אמן, אמן.